הקדוש ברוך הוא מחכה לי. מה, בדוע באתי ונשקרתי ואין עונה, מה אני אגיד לו בעולם הבא? איפה היית? הייתי עייף. נראה לכם זה תשובה, זה בדיחה להגיד לקדוש ברוך הוא, הייתי עייף. לא, רבו שם באמת, באמא שלי באותו יום היה משחק קובע. איך זה נשמע? איזה דומדם אתה נראה באותו רגע, איזה דפוק. עזוב, אני לא צריך גיהנום. אני אומר לכם, זה הפדיח הכי גדולה. רק להגיד תשובה כזאת טומטמת. למה לא באת לשיעור תורה? חיכיתי לך. אני זוכר בזמנו, שהשיעור הזה התחיל וגדל וגדל, אנשים היו מתפלים. איפה היית בשיעור? רע, בתוך כל האנשים האלה, כל פוצץ פה, שמת לב שאני איננו. הייתי מתקשר, למה אתה לא בא לשיעור? לא מאמין, הרב, איזה פדיחה, שמת לב שלא הייתי, לא נעים לי. חבר'ה, הרב מתקשר אליך. מי אני? איזה רב אני? סתם, חרת, אני אומר לך, תראה לך, הרב עובדיה מתקשר אליך. למה לא באת לשיעור? תראה לך, בבא סאלי מתקשר אליך. למה לא באת לשיעור? אני אומר, לא, בבא סאלי, הקדוש ברוך הוא שואל עליך. כל מי שרגיל לבוא לבית הכנסת ולא בא, הקדוש ברוך הוא שואל עליו, מדוע באתי ואין איש, קראתי ואין עונה. או, זה כבר חתיכת פדיחה. איפה הוא? לא נעים, אבל הוא הלך למשחק. משחק! אותי עזבו! מקור מים חיים! לאסוף בהם להם בורות נשברים אשר לא יכילו המים. מה הולך כאן? איזה בושה. במה החלפת אותי? איי, איי, מה אני אגיד לכם? מה אני אגיד לכם? אם היינו לוקחים על עצמנו טיפה, טיפה אחריות יותר ממה שאנחנו לוקחים, העולם שלנו נראה אחרת גם בבית, גם בחוץ, הכל, הכל, על תפילה שלנו אחרת, על לימוד שלנו אחרת, המצוות אחרת, הכל אחרת. הכל מתחיל מחוסר לקיחת אחריות, דעו לכם.